אנחנו במנזר לנשים, סוזנה. אנשים החביבים האלה, אשרו לנו להיכנס. פה גרות כל כמה נשים יחד. אחת מהן מבוגרת, אחת מהן צעירה יותר, נערה וילדה. זה הכנסייה שלהם. וזה אסף שמתלהב. הגענו למנזר של הגברים בקיה. די דומה, רק שכל גבר חי לו פה לבד בכל חדר. ככה זה נראה. פחות מרשים מהנשים. מרחוק אפשר לראות את הערים המושלגים, נעשה עליהם זום. יש עננות.